מה הסיפור הזה של הנשימה ורצפת האגן? כל הזמן תנשמי, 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 תנשמי. נעשה לכם קצת סדר. יש לנו שריר שנקרא השרעפת. הוא נמצא פה. הנשימה מפעילה את השרעפת. השרעפת שלי כאן. פה השרעפת שלו. הנה, קוקו. אופס. כאן השרעפת שלי נמצאת. אלה הצלעות שלו, וזה השרעפת שלו. אלה הצלעות שלי, והשרעפת שלי. השרעפת פה, רצפת האגן פה. כשאני לוקחת אוויר, שרעפת יורדת, רצפת אגן יורדת. כשאני מוציאה אוויר, שרעפת עולה, רצפת אגן עולה. וככה הן זזות ביחד. אז אם אני רוצה להזיז את רצפת האגן, אני חייבת להזיז גם את השרעפת. ולכן, אם פה זה לא זז, גם פה זה לא יזוז. ולכן אנחנו כל הזמן, הפיזיותרפיסטיות רצפת אגן, אומרות לנשום, לנשום, לנשום. כי בין אם את רוצה קיבוץ ברצפת האגן, או בין אם את רוצה הרפיה ברצפת האגן, את חייבת תנועה בשרעפת. אז לנשום. אבל איך לנשום? אם אני רוצה להזיז את השרעפת, אני צריכה שהאזור הזה יזוז. אז יותר לנשום לכיוון צלעות תחתונות והבטן. ולא כל כך לפה. אז שימו ידיים פה, על הצלעות התחתונות, איפה שאתם מרגישות את העצם האחרונה. תיקחו אוויר ותנסו שהידיים יזוזו כשאתם לוקחות אוויר. כלומר, לנפח את האזור שמתחת לידיים. זה נשימה אל השרעפת. תנסו.